תצלם אבל. אנחנו בדרך ליליה, נרגוב לו יום הולדת מדהים, מדהים. אללה, שמח, שמח! איך זה נקרא הדבר הזה? רגע, זוזו. לא, רגע, סליחה, יש שם רוח, הוא צודק. איך זה נקרא הדבר הזה? של הביטוח. ביטוח ישיר, הנה עזר לנו. היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת לי. חג לא שמח וזר לא פורח, היום יום הולדת לי. חג לא שמח. רגע, אנחנו צריכים שיכבה את הנר ויביע משאלה. תודה רבה. תודה רבה לכולם. הרבה מדהים, מדהים. שיהיה לך יום קסום וסוף שבוע נהדר. קבלת מנהל מדור, קבלת מנהל מדור. מנהל מדור כבר יש לך. יש? עכשיו אני שואל לך, שואל מנהל מדור. היום יום הולדת, יש פה סוד ישר חדש, לפרוס את הלחם, כל שנבקש לדעת במשהו קצת מושלם. כל הכבוד לקרקו. קרקו. לא, חולה. מולטי טלנט. תגיד, תצלם את האלכוהול. יש לך ישראל. שנו, להגיד? וואי, איזה תגיד, ענק, מה איזה אני ענק. אכיר? תגיד, תחלף. לבנות, לרותם ולנועם. וואי. ראית את גדי? איזה השקעות? יפה. תראה, הבן אדם, מה שנקרא, לא מתעסק במקרו, נכנס חודר, חקר, שאל, אכפת לו. כל הכבוד אתה הסתדרת. גם דיס, גם אני הסתדרתי. תראה, שבית את ליבו בשיחה אחת. יורם גאון, יורם גאון. וכמה יפה, סיבות. יום הולדת. הוא יפה. יודע שאני... מה זה? יורם יורם גאון. גאון. הוא יודע שאתה אוהב. אני אוהב את יורם גאון. סין, נשמע. זה הייתה פה עבודה. הוא עשה לה השקיע, הוא הייתה פה עבודה. בחיר היה. תחקיר. אילנה דיין הייתה עזרה לו. אילנה דיין. אילנה דיין עזרה. כמה אנשים בחו"ל, מה זאת אומרת? אלי, שיהיה לך הרבה מזל. רק כיף. הנאה. לטובת השנה הבאה. אני אגיד לך עוד דבר. ראיתי, זה יפה. לפני